שלום לתלמידי איזיווי. בשאלה הזו אנחנו רואים שאלת יחס, רשום לנו כאן יחס ויש לנו את הסימן נקודותיים. אז ביחס, דבר ראשון שאנחנו עושים זה רושמים את היחס. מי זה מי? 9 זה מני, כי הוא ראשון בעברית. יואב הוא 5. אומרים לנו שנוגה פתרה פי 2 יותר משניהם ביחד. אז אנחנו ברגע שצריכים לעשות תרגיל, היחס מקבל לנו x'ים. אז אנחנו יודעים ש2 כפול 9x ועוד 5x שווה לנו נוגה. אם אנחנו פותרים את המשוואה, אנחנו מקבלים שנוגה שווה לנו ל-28x. אז היחס בין נוגה לבין יואב הוא 28 ל-5, ולכן התשובה היא תשובה מספר 1. אז כאן אנחנו רואים כמה דברים שאנחנו צריכים לקחת בחשבון. קודם כל, לרשום את היחס בצורה מסודרת. ברגע שאנחנו עושים תרגיל, יש לנו x'ים. ומאוד מאוד חשוב, קודם כל, לרשום את היחס באותיות, לפני שאנחנו רושמים את המספרים, כי שואלים אותנו נוגה ליואב בעברית, זה קודם כל מופיע, ובמספרים אחר כך. כי אנחנו יכולים להתבלבל, ובלי לשים לב, לסמן יואב לנוגה ותשובה מספר 2. לכן חשוב לקחת את הזמן, להתעכב, וקודם כל לרשום את היחס באותיות לפני שרושמים במספרים, כי אחרת אנחנו עלולים בטעות לסמן את תשובה מספר 2.